Sophie, Tarimi. Tarimi, Tarik zat bazaar, Tarimi. יאללה, עופו לי פה הסקנות. הסקנות האלה, אם תיקח אותם טרמפ, יעשו לך כזה כיף, עד שיצא לך חלב מאוזניים. מה אכפת לך? בוא איתנו, כדאי לך, יש מסיבה. יש מוזיקה, יש אוכל טוב, יש בחורות צעירות, צעירות, צעירות. צעירות? צעירות. יאללה, נו, זריז. חייבת לי אחד. משתהר הרוכל אצל אדונית, לא ברפת הישנה ולא בחדר של כלים שיצאו מכלל תשמיש, אלא דם היה ו... איחורים לא מקובלים במועדון שלנו. יפה מאוד. מה הולך פה? אמרתם צעירות. אוהב צעירות, מה? אתה בת, לא מפריע לך לחפש צעירות. נראה לי שאני אוותר עליהם. לא, אתה לא... חנה, נקי את זה. חומי מיד! חברות במועדון רשמי לא מנקות. בשביל מה יש סניטציה? בלי חנה אני לא הייתי מצליחה להביא את הגבר הזה. סופי, תפסיק לדבר שטויות. אני בכלל לא עזרתי לה. לאחר שזכתה בגביע המאה שלה בתחרות אשת השבוע, חברת המועדון הרשמי דבורה התקבלה לבית הלורדיות ועברה להתגורר במשכנה החדש. הלורדיות הוותיקות קיבלו את החברה החדשה בחום. והשבוע נהנו חברות בית הלורדיות ממגוון תענוגות, כמו פדיקור ומניקור, טיפולי פנים חדישים, רביצה בבריכה, האזנה למוסיקה ועוד פעילויות בהשתתפותה של הגברת ינקלובה. נשות מחלקת הסדר, הניקיון והסניטציה עברו סדנה מיוחדת בהנחיית ראש המחלקה בבושקה, בניקוי מושלם של אסלות וגם קיורים. ובגביע ה-98 שלה בתחרות אשת השבוע של המועדון לספרות יפה של הגברת ינקלובה, זוכה החברה שהביאה את הגבר הראוי ביותר, חברת המועדון הרשמי, סופי. בגביע ה-99 שלה, סליחה. תמונה מהימים שהיית צעירה ויפה. תודה. לילה טוב.
מתי חברה שלך מגיעה? אנחנו צריכות להתחיל לחשוב מה אנחנו עושות עם העתיד שלנו, סופי. זה לא יכול להימשך ככה. מה, על מה את מדברת? לא תביני. בקרוב ישימו אותך יחד איתי בסניטציה. אז תביני. את כבר לא צעירה, סופי. מה פתאום סניטציה? אני עוד גבי אחד בבית הלורדיות. זה שהצלח לזכות היום במועדון בזכות הגדר שאני הצלחתי לשכנע, זה לא אומר שבפעם הבאה תצליחי. 5 שנים כבר לא הצלחת. את לא מבינה את זה, את לא מבינה שהדבר הזה הוא כלום. בפעם הבאה תביא שוב גבר מכוער וזה הסוף. וגמרנו, את לא מבינה שהדבר הזה הוא רק חתיכת כלום. זה סתם חתיכה של פלסטיק, זה מה שזה. מה עשית? היא הולכת. סופי. מה? סליחה, אני מצטערת על הגביע. לילה טוב. תגמרי את הציפורן. מה אני אעשה? כבר 7:15 ואין פה אף אחד נורמלי. אולי תבואי איתי לחפש מאחורי המועדון חשפנות? שבוע בזבז סתם, ככה, על כלום. בבקשה, אני בדיוק דיברת. אין לי סיכוי איתו. שלום. צריך עזרה? כן, אני מחפש את הפסנתרנית של אלפרידה ילניק. ספר מעולה. סופי, זה בדיוק בשבילך. בואי, קחי אותו בבקשה ל-65-8-36, פרוזה. תודה, אני אמצא את זה בעצמי. רגע, חכה, לאן אתה הולך? בוא תכיר, זאתי סופי. תראה איזה אור יש לה. האור של השיש קרה. אני חושב שאני אסתדר. תודה. נו, סופי, רוצי. רוצי, מה את מחכה? את רוצה להתקע עם הזקן הזה? רוצי. סליחה. חשבתי לעצמי. אולי אתה אוהב ספרות וינאית מודרנית. אם ביקשת את הספר הזה, אז רציתי להזמין אותך אולי, אם אתה רוצה לבוא איתי למועדון לספרות יפה, אנחנו קוראים הערב, אנחנו בדיוק קוראים את הסיפורים. אני לא יכול הערב.
אני אמשיך לחפש. חנה? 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 לא רוצה ניטציה בשבילי. טפלי בפדרו שלי. בן כמה אתה? 23. אוהב ספרות? זה הגבר שלך להיום? חנה לא עזרה לך הפעם. איפה היא? איפה מי? החברה של חנה, איפה היא? רבותיי וגבירותיי, ברוכים הבאים למועדון לספרות יפה מיסודה של הגברת ינקלובה. הגיעה השעה לארוחת הערב. שלום רב לחברות המועדון ולבני זוגה. שלום רב גם לסגנית שלי, הגברת רזיה. ושלום רב כמובן לבנות בית הלורדיות, הוותיקות והמצטיינות, ובראשן גברת ציפורה בלומה. היום אנחנו נקרא ספר מיוחד, שאני מאוד מאוד אוהבת, אבל קודם נודה לחברותינו, נשות מחלקת הסדר, הניקיון והסניטציה, ובראשן גברת בבושקה, שדאגה לנו ותדאגנה לנו גם בהמשך הערב. איפה חנה? היום אנחנו נקרא סיפור שאני מאוד אוהבת, נובלה, אדונית והרוכל, מאת חתן פרס נובל לספרות, אדון יוסף שמואל אגנון, גדול הסופרים העבריים. רוכל אחד יהודי היה מחזר בעיירות ובכפרים. יום אחד נזדמן לשדה יער, רחוק מן היישוב. ראה בית עומד יחידי,
בא ועמד לפניו והכריז על סחורתו. יצאה אדונית אחת ואמרה, כל מאכל שנטלה לתוך פיה הקיאה, שכבר שכחה תורת המאכל שבני אדם אוכלים, הועיל והייתה למודה לאכול בשר בעליה, ששוחטתם ואוכלתם ושותה את דמם. כדרך שביקשה לעשות לו. .14 חבל על הזמן שלנו, אין מה למדוד אותו. לעורבים. .8 9.34. כנראה ששוב. בפעם המי יודע כמה. למעט תקלה קטנה בשבוע שעבר, הגביע הולך ללולה. בבושקה צריכה עזרה בסניטציה. חנה נעלמה. סופי לסניטציה. מתי ראית את חנה לאחרונה? ספרייה. היה איזה גבר? אהבה זה 4 אותיות, 3 עברות, 2 אידיוטים ולב אחד שבור. אבל אתן אף פעם לא מקשיבות. כמה זמן זה יחזיק? שבוע? שבועיים? ירי זקנה ושמנה. ככה לבגוד בחברות? פו! זאת הפעם האחרונה שאת מביאה גבר כזה. אם לפגישה הבאה את לא מביאה גבר מינימום 8.8, תעוברי לצמיתות לסניטציה. הרי התפנה שם המקום של חנה. אני גביע 99 שלי, עוד גביע אחד ואני בבית הלורדיות. נו, אז עכשיו הכל בידיים שלך. תביא 8.8
אולי תזכי בגבי המאה ותעברי לבית הלורדיות. תביא גבר לא ראוי, תעברי למחלקת הסניטציה. ברור? וגולדה מחכה לך בדוכן הנקניקיות. זו הייתה תורנות של חנה היום. חיכיתי לך. תורנות נגמרה כבר מזמן, איפה היית? בשום מקום. אני בדיוק מכינה את הבית, בואי כנסי. מה היא עושה פה? הנחנו שחנה לא תזדקק עוד לבית שלה. לא רצינו להשאיר אותך לבד. בספרייה, עם כל העבודה, גם עם הכלב. מזל שאת היונה המסריחה שלה היא לקחה. מעכשיו את משגיחה עליה 24 שעות ביממה. לא משאירה אותה לבד לשנייה אחת אפילו, ברור? תדאגי, אנחנו נמצא את חנה. וסופי, סופי. טיק טק, טיק טק, טיק טק. השעון מתקתק. עוד שבוע, וברוכה הבאה למחלקת הסדר, הניקיון והסניטציה. סליחה, אנחנו נוהגות לנעול פה גם את הסורג. לעזור לך? כן, אני מחפש ספר. אני לא יודע אם יש לכם ספרים כאלה כאן.
הייתי כלבתו הפרטית של קולונל שולץ? אני חושבת שהתבלבלת בספרייה, אין לנו ספרים כאלה. אבל אני בטוחה שנוכל למצוא משהו אחר שיעניין אותך. כן? הגיע הזמן לניקיון צהריים. את לא רואה שאני עסוקה? תעשי את זה. את רואה את זה? זה לא קקי של יונים. פה אני זו שקובעת. עשית בשקט. מכשפה זקנה. את סופי. זו אני. שלום, אני לולה, אפשר לעזור? שלום. נעים מאוד, שמי יוסף, אני עושה עבודה בנושא סיפוריו הקצרים של עגנון, ואני שמעתי שאת מומחית בנושא. אני לא הייתי אומרת מומחית. בשמחה, אני אעזור לך. אני גם קראתי לא מעט עגנון. מה הספר האהוב עליך? אפשר אולי לשבת עכשיו? אז את כותבת פה שבמרבית יצירתו של עגנון יש יסוד של סיפורם או אגדה, אבל אני לא מבין לאיזה סיפורים את מתייחסת. מה? סתם, יש לנו ביום ה' גישה של מועדון לספרות יפה. בדיוק השבוע קוראים עגנון. בדיוק לאנשים כמונו. אני מצאתי את זה בין המדפים. לא אמרת שזה אמור להיות מאחורה? מה זה עושה שם? מחכה לך שתנקי. סליחה, אני מצטערת על ההתנהגות הזאת. אוי, אני מצטערת. אוי, סליחה. זה בסדר, אני מסתדר. לא, תעזוב, זה יעשה לך קטן, זה עם אקונומיקה. שטויות. הנה, כבר נגמר. לגבי מה שאמרת מקודם, ערב במועדון ספרותי נשמע ממש נחמד.
שומעת אותי? אני תובע פה! את יכולה להכניס אותי לחדר מדרגות לפחות? את שומעת המשוגע הזה? אז מה? אולי תן לו להיכנס לחדר מדרגות? סופי, בתור ותיקה, הייתי אומרת אפילו ותיקה מאוד, את יודעת שאסור להכניס גברים לאזור המגורים. אקונומיקה. מה זה? זה תחרות שהשתתפתי פעם. אחרון לפני 5 שנים. למה הפסקת? אתה מוכן לא לגעת בזה? תודה. אתה יודע לתקן דברים כאלה? יש לך משהו לאכול? הכל בסדר? ממש מצטער על הקצר. אם תרצי, אני אחזור לפה שוב עם כלים לתקן את זה. לא, אתה לא יכול לבוא לפה. בכלל אסור לך להיות פה. אין כניסה לגברים לאגף המגורים. מי זו? מישהו שהכרתי פעם. אני חושבת שאתה לא יכול לצאת עכשיו, אבל אתה חייב לצאת לפני הזריחה. אסור שירו אותך. Thank you.
מה אתה עושה? יש לך אולי שפיץ פלייר, אני הייתי רוצה בכל זאת לנסות לתקן את החשמל. מה, לא, לא, אין לי שום שפיץ פלייר. טוב, אז אני אצטרך לחזור הערב עם כלים. אתה לא יכול להיות בכלל, אתה צריך לצאת מפה עכשיו. נפגש עוד מעט בספרייה? רק תצא מפה מהר, השכנה שלי צריכה לבוא כל רגע, אני מבקש שתצא מפה עכשיו. נתראה עוד מעט בספרייה. ההמון שלך לא עובד ואנחנו מאחורות. החשמל מקולקל. ותתקשרי לתיקונים שאני לא אחר בגללך. אכפת לך? קשר לתיקונים שיתקנו לך את החשמל? אני לא מתכוונת לאחר בגללך גם מחר. הגיע הזמן לניקיון צהריים. את באה? מה את עושה? מה? את שמה שתי כרטיסיות באותו ספר. קשרת לתיקונים? שלא יהיו לך תירוצים מחר. שלום, מדברת סופי, אני רציתי להודיע על קצר באגף מגורי אנשים, א' קו נטוי 538. אין בעיה, נוכל לבוא הערב. באיזה שעה נוח לך? הלו. איך הסתדרת אתמול? היה קר. מה קורה, מותק? אתה לא רואה שאני עסוקה? תחכה לי שם. מצאתי בבית מאמר שכתבתי על עגנון, אני חושבת שזה יכול לעזור לך. גם אני יכולה לגלות לך כמה סודות על עגנון. אני בדלפק. חכי רגע, רציתי לשאול אותך משהו. סליחה! אתה לא יכול להיכנס לספרי עם שקיות. אני אשים את זה בלוקר. סופי. ארוחת ערב. לא תירס. Thank you.
שאני אבוא עכשיו עם הכלים? במאמר שהבאת לי, את כותבת שאצל עגנון יש התנגשות אינטרטקסטואלית בין הטקסט לתשתיתו, ובאמצעות זה אפשר לחשוף את המגמות של המספר. איפה לדעתך אפשר למצוא את זה? בראייה יעקב למישור, או באדונית והאוכל? תחכה לי בתחנה עד שאני אתן לך סימן. ורטוב. בוא, יש לנו שעתיים. לא אוכלת איתי? מה אכפת לך אם אני אוכלת ושותה או שאיני אוכלת ושותה? עגנון. כן, בטח. האדונית והרוכל, נכון? אנחנו קוראים את זה השבוע במועדון. חברה שלך לולה הזמינה אותי גם לבוא איתה למועדון. אבל כבר אמרתי לה שקבעתי איתך. אתה חייב ללכת, אני מצטערת. השאירתי במקום שהיינו צופות בכוכבים. עוד שניצל?
סליחה, סופי, אני מצטערת. חיים רצה לוודא שאף אחד לא עוקב אחרינו. מה? את אפילו לא נפרט ממני. לא יכולתי יותר. לא יכולתי יותר לנקות להם, לשרת אותם, לא יכולתי יותר. פתאום הגיע חיים. יש דבר כזה שקוראים לו אהבה בעולם, כן. ואהבה זה דבר נפלא. בואי איתנו, בואי תבחי איתנו, סופי. גם את יכולה למצוא לך גבר, כן. גבר שאוהב אותך, שיחבק אותך, שייתן לך נשיקה. בואי נברח, סופי. בואי תברחי איתי, סופי. אי אפשר לברוח מהם. סופי, קראתי לך לפה כי אני רוצה לבקש ממך משהו. אני צריכה כסף, לא הרבה. אני צריכה כסף לכרטיסי טיסה, חיים רוצה שנברח מפה. בבקשה, בבקשה, אין לי אף אחד בעולם חוץ ממך. אני מפחדת שהוא יתחיל לשאול מה זה כל הטבעות האלה. סופי! לולה, לך לספרייה, אני כבר באה. קדימה, כבר שמונה, תצאי. תצא כמה דקות אחריי ותטרוק את הדלת. בואי. סליחה? חשבתי שאנחנו נוהגות לנעול פה. כן, בטח. לולה! חנה? חנה? אין פה אף אחד. לא נרדמת. למה את לא נועלת? והסורג?
את צדקת, היא לא תמימה כמו שהיא נראית. כי מצאתי אצלה מאות תמונות שלה מצולמת עם גברים. על כל התמונות כתוב, המועדון לספרות יפה. את יכולה להריץ בדיקה על הדבר הזה? יוסף? למה נעלת? תגידי, המועדון ספרות הזה שאמרנו שאני אבוא איתך, זה מחר, נכון? אתה נגעת בזה? לא. טוב, אני חייבת לחזור לספרייה. אני אבוא איתך. לא, אל תבוא איתי. למה? אני רוצה להמשיך את המחקר שלי. אני לא אוכל לעזור לך היום. אז אני אבוא לפה בלילה. אתמול נרדמתי פתאום. אני מצטערת, אבל אין כניסה לגברים לאגף הזה. סופי. חכה לי בעשר בפארק. מה זה? כמה בעלים קברת, גברת? על הכל 5,000. טוב. זה לא בשבילך. כמה זה? זה לא בשבילך. כבר לא יעזור לך. תני 200, זה שלך. אתה בטוח שהיא לא נפגשה עם חנה? בטוח, אני הייתי איתה 24 שעות. טוב, הכסף הזה בשבילה. היא בטח תיפגש איתה הערב. לא, לא יקרה הערב, זה יקרה מחר בערב. יש להם פגישה באיזה מועדון. יוסף, רד מזה. סל הספרייה, ואתה לא מוריד את העיניים שלך ממנה. כן, אבל תקשיב. יוסף, תתרכז בתפקיד שלך, תמצא לי את חנה. סופי, חשבתי כבר שלא תגיד. הבאת כסף? אני חייבת ללכת. סופי, בבקשה, בואי איתנו מחר. בואי תברכי איתנו. סופי, זה הצ'אנס האחרון. עשי לבד, טוב? אני יודעת, מחר אני מקבלת את הגביע 100 שלי, אני יודעת את זה. רגע, חכי. זה המספר שלי בפריז, במלון מטרופול בפריז. אם תתחרתי, אני מחכה לך שם. להתראות. סופי! שש עשרה לאחד, שש עשרה לאחד, תגיעו לנו צדיק 1-3-7. כל הכבוד, יוסף. תפסת פושעת מסוכנת. אם אתה היית יודע מה קורה! קבעתי היום ב-10 להיפגש שוב עם סופי, אני רוצה לדעת מה קורה במועדון הזה שלה. עוד פעם המועדון הזה. אני אומר לך, רזיה, שקורה שם משהו. רציתי אצלה בבית תמונה של מישהו שאני חושב שהוא נהדר, אני לא זוכר בדיוק מה קורה. רד מזה, לך הביתה, יוסף. תפסת את חנה, עשית את שלך, נגמר. אני אומר לך שקורה שם משהו. מחר ב-8 בבוקר בתחנה. יש לי תיק חדש בשבילך.
שלומי. תגיד, יש לך עוד את התמונת מחזור שלנו מהבית ספר לשוטרים? כן. תביא. מי זה? זה. זה שלזינגר, מה, אתה לא זוכר אותו? איפה? תגיד, ראית אותו? איך אני מדבר איתו? מה זה ראיתי אותו? מי ראה אותו? נהדר, אף אחד לא ראה אותו. ישוע, תן לי בבקשה תיק 653/שלז. אתה יודע, אני עוד עבדתי בארכיון, עוד כשאבא שלך היה במשטרה פה. אני יודע, יושב. תיק ריק. משהו מאוד מוזר, תן לי לבדוק רגע ברישומים. התיק הזה שלך שנעלם, נחתם ונלקח הבוקר על ידי ניצב משנה רזיה הררי. אתה יודע על זה משהו? רזיה? תן לי רגע לראות. ישוע, אני צריך ממך עוד תיק של נהדר. כן? תן לי בבקשה את התיק של אבא שלי. סופי. מצטער עלייך, הוא ראה לי יום קשה. גם לי. נעשה סיבוב ביריד? נו בואי. חכי רגע. סליחה שאיחרתי. גברתי יושבת גלמודה. כלום אין לבעל, ידיד, הוריה. עגנון. ואם אמר לך, כלום תבין?
דווקא קראתי לא מזמן משפט די מצחיק על אהבה. שאהבה זה ארבע אותיות, שלוש עברות, שני אידיוטים ולב אחד שבור. מצחיק, לא? אני חושב שמי שכתב את זה הוא פחדן. מפחד לאהוב, מפחד להרגיש. אתה היית בורח בשביל אהבת אמת? בשביל אהבת אמת? הייתי בורח עד הירח. השבוע המצטיינת שלנו עם הגביע המאה שלה, המעניק לה חברות נצח בבית הלורדיות, היא סופי. יוסף. אני חושבת שכדאי שתקום ותלך. זה לא רעיון טוב שתבוא איתי למועדון היום. אבל למה? מה קרה? ככה, זה לא רעיון טוב. אני אבוא בערב לספרייה ונלך יחד למועדון. אפשר? חיוב לפי דקה. שירות טלגרמה, שלום. שלום. אני רוצה בבקשה לשלוח מברק בגוביינה לפריז, מלון מטרופול. חנה יקרה. אני סוף סוף עושה את זה. אני לא מאמינה שזה קרה לי, אבל... זה קרה. מצאתי את הגבר שאני אוהבת. רגע, סליחה. ת,
תתקני בבקשה. מצאתי גבר, ואנחנו אוהבים. אנחנו בדרך אלייך, סופי. יוסף. היי, מה את עושה פה? אנחנו לא יכולים ללכת למועדון. מה את מדברת? אמרנו שהולכים היום למועדון. לא, אתה לא תבין, אתה לא מבין, אבל אתה לא יכול ללכת לשם. אנחנו צריכים ללכת מפה עכשיו. בסדר. תני לי שתי דקות. אני הולך להביא את התיק שלי. לא. רציתי לבדוק את גבולות הסבלנות שלך. הבנתי. ועכשיו שראיתי שיש לך כוח עמידות, לא אני אשאול את עצמי. אם אפשר שנלך ביחד לחוג הספרותי שלכם. בטח. את עושה את המושב. אז... את כל כך יפה. התעופה. בבקשה. רבותיי, הנכם מוזמנים לבוא לארוחת הערב. היום אנחנו נקרא סיפור שאני מאוד אוהבת. אדונית והרוכל, מאת אדון יוסף שמואל אגנון. רוכל אחד יהודי. מה קורה פה? בואי, יוסף, אני שמחה שהצלחת להגיע. רצית להגיד משהו? ברשותך, גברת ינקלובה, היום נספר סיפור אחר. אגדה, אם תרצו. היו הייתה פעם ספרנית מזדקנת, שלא האמינה באהבה. יום אחד פגשה אלם חמודות שפיתה אותה וגרם לה להאמין שיש אהבת אמת בעולם. בשבילו הייתה מוכנה להקריב את כל החברות שלה, חברות שעשו הכל בשבילה. וכל זה בשביל מה? בשביל לגלות שהוא אחד הבלשים שלי, הבלש ששלחתי לתפוס את חנה. אותה חנה שחשבה שהאהבה תגאל אותה, שחשבה שתוכל לבגוד בנו.
מילים אחרונות? אהבה זה ארבע אותיות, שלוש עברות, שני אוהבים ולב אחד שלם. לתלות. אנא! ובחזרה לסיפורנו, הספרנית שלנו לקטה בעיוורון בגלל פיתויי האהבה, והייתה מוכנה לבגוד בנו, הייתה מוכנה למוטט את כל מה שאנחנו מאמינות בו. לא מאמינות לי? אתה היית בורח בשביל אהבת אמת? בשביל אהבת אמת? הייתי בורח עד הירח. אז לא ליקירתי סלחי לי הפעם. למרות שאת זאת שהבאת את יוסף למועדון, אני מבקשת להכריז על הזוכה בתחרות אשת השבוע. האישה שגרמה לנו לתפוס את חנה. זו האישה שגרמה ליוסף לבוא למועדון שלנו. בפעם המאה, אשת השבוע של המועדון לספרות יפה מיסודה של הגברת ינקלובה, היא סופי. עכשיו סופי, אחרי שלמדת על בשרך בפעם המי יודע כמה שאין אהבה בעולם, יש לך הזדמנות אחרונה לקבל מחילה ולהצטרף ברוב כבוד והדר לבית הלורדיות הנכבד. סופי. מילים אחרונות, יוסף. סופי. סופי, אני מתחנן אליי. סופי. תוציא לי את התמונה מהכיס. תוציא לי את התמונה מהכיס, סופי. תוציא לי את התמונה מהכיס. תסתכלי בתמונה. זה אבא שלי. הוא נעלם כשהייתי תינוק. אני מצטער, סופי, הייתי חייב לשקר לך. הסיכוי היחידי שלי להגיע לפה היום ולדעת מה קרה לו. מה יפים הזיכרונות. כן, יוסף אבא שלך היה גבר נאה מאוד. נדמה לי גבי המספר 36 שלי, נכון, גברת ינקלובה? עוד סיפור של אהבה. אל תקשיבי לה, סופי. אל תקשיבי לה. לא שיקרתי כשאמרתי לך שבשביל אהבת אמת הייתי עושה. לנסוע עד לירח. מסעות לחלל, מסביב לעולם ב-80 יום. תחליטי, זה או את או אדון ג'ואן. תשחררי אותו. שחררו אותו. את! עוד תשלמי על זה. אני יודעת.
יש סיכוי שאת מגלגלת לפה את החבית הזאת? Thank you.